בוא נגיד בוקר מעולה לדבי קצב שהיא יועצת כלכלית אישית. בוקר טוב. החופש הגדול כבר כאן. את פרסמת כתבה ובה את נותנת ככה תכנון יצירתיות. איך תבזבזו פחות ותהנו עם הילדים בקיץ בכל זאת. כן, החופש הגדול מתחיל מחר, יאי. כלומר, מחר היום אחרון הלימודים, אבל את יודעת בראש, במיוחד של הילדים זה כבר התחיל מזמן. אבל בוא נגיד שמחר בקושי לומדים, בקושי גם מגיעים לבית ספר כבר חוזרים, אז זה מתחיל מחר. אז כולנו רוצים כמובן לבזבז פחות ביחס לשנים הקודמות, נכון? אין אף אחד שיגיד את זה יותר. יפה, אז בתחום הזה של, שאני קוראת להוצאות האלה בזבוזים, כלומר לא הקיתנות ולא הנופש המשפחתי, שזה כמובן גם שם יש טיפים והכל, אבל בכל השאר, אוקיי? ויש הרבה שאר. אוקיי, בתחום הזה של החופש הגדול, אז בכתבה חדשה שכתבתי, שתעלה כמובן בהמשך גם לפייסבוק שלי, אז אני מפרטת כמה רעיונות איך לעשות את זה, כי זה באמת אפשרי, אבל כדי, תמיד אני אומרת, כדי לעשות שינוי, מה צריך? לרצות, כל הכל צריך באמת לרצות, ולעשות איזשהו סוויץ' שונה בראש, ולא להגיד, נו יאללה, בוא נשלם, העיקר שיהיה לנו שקט, ונוכל קצת להשתחרר מהילדים, וקצת... אבל אחר כך בוחרים על זה בסוף החופש. בדיוק. אז קודם כל אנחנו צריכים לעשות סוויץ' בראש, ולהחליט שאפשר לעשות את זה אחרת, וזה כן בשליטה שלנו. ושיש, ולדעת להבין שיש הרבה פעילות ובילויים, שבעצם אפשר, שהם זולים, או חינמים אפילו, וצריך פשוט לפקוח חיניים, וקצת לתכנן ולהיות יצירתיים כדי לעשות את זה. אז אולי מי שככה מקשיב לי בשנה האחרונה, שמע על בנק הרעיונות שלי, שאני כמעט כל חופש עושה את זה, גם בחופשים הקטנים יותר של פסח, אני עושה את זה גם עבור הילדים שלי, שאנחנו כבר ישבנו, ואפשר כבר לעשות את זה היום ומחר, או בסוף השבוע הקרוב, ולכתוב עם הילדים, לעשות איתם ממש סיור מוחות של כל הדברים שהם רוצים לעשות בחופש, לרשום הכל, כמובן להוציא החוצה, לפלטר בעדינות את כל הרעיונות הבאמת גרנדיוזים, שאין סיכוי שתוכלו לעשות אותם, אם זה מבחינה כספית או בריאותית או אפילו, כי יש למפעמים ילדים כל מיני רעיונות כאלה משוגעים, או דברים טכניים שאתם לא יודעים בכלל, אין סיכוי שתעשו אותם, תנחו אותם קצת על כל מיני פעילות ריאליות, כמובן רעיונות שלכם, ותכתבו את כל הדברים האלה, גם דברים בתוך הבית, גם דברים מחוץ לבית, גם דברים שמבחינתכם מעבירות הזמן, ויותר באג'נדה שלכם, כשאת למיין נגיד את צעצועים או ספרים, או דברים כאלה שכבר הרבה זמן רציתם לעשות, כמובן הכל בהתאם לגיל הילד, לגיל הילדים, האופי שלהם, מאוד חשוב לשתף את הילדים בשיח הזה ובהכנת הלוח הזה, ולתלות אותו, לעשות אותו יפה עם צבעים או עם איורים עם הילדים ממש קטנים, ולשים אותו מול העיניים, ואז בעצם יהיה לנו שם כל הזמן, בכל רגע נתון שאנחנו נקום בבוקר ולקחנו כבר חופש, ואנחנו עם הילדים ופתאום לא יודעים מה לעשות, ותסתכלו שם ותגידו, או, הנה רשמנו כבר אז שאנחנו רוצים לעשות את הפאזל של האלף חלקים, בוא נוציא אותו עכשיו. כי אם לא, אנחנו פשוט נשכח ונחשוב, אוקיי, מה, איך אנחנו יוצאים החוצה עכשיו ומבזבזים לפחות 200 שקל. אוקיי? אני גם עושה לזה, ליד זה מין רמזור, ליד כל דבר כזה, אני עושה נקודות כמו רמזור. אם זה משהו שהוא חינם, אז אני עושה נקודה ירוקה, אם זה משהו עם עלות בינונית, אז כתומה, אם זה יקר, אז אדומה. וככה אני יכולה גם למנן את העלויות כבר מראש, לפני שאני אפילו מתחילה את החופש. אוקיי. מה את אומרת על בנק רעיונות הזה? נדע. כן, מאוד מאוד עוזר, חייבים לראות את זה מול העיניים. ואז כבר נתחיל גם לשריין דברים ביומן שלנו. אם יש דברים שאנחנו רוצים לעשות שצריך להזמין מראש כל מיני מרכזי מבקרים שהם גם חינוכיים וגם פאן וגם זולים, אז צריך להזמין אותם עכשיו, זה כבר אפילו אולי מאוחר, אבל כבר להתחיל להזמין, לשים ביומן, כמובן צריך לקחת בחשבון את הגילאים המתאימים וכו'. וכל הפעילות החוץ היקרות אני קוראת להם, שלא את לא צריכה אולי להזמין מראש, אבל הן פשוט מאוד יקרות, פשוט למנן, לא צריך יותר מ2-3 בכל החופש, לא צריך כל יומיים ללכת לזה פעילות יקרה אחרת. הילדים שלנו, כמו שאנחנו צריכים את הרוגע הזה בין הפעילויות, גם הם צריכים את זה. עכשיו, מה שעולה הרבה כסף, חוץ מקייטנות ונופשים וכל הבזבוזים האלה, זה כמובן נושא הקירור, הבריכה בחוף הים, לכן יש את חוף הים הנפלא, שאני מניחה שבעלות קטנה יחסית אפשר ללכת לשם, או כלום אפילו, קצת שתייה וארטיקים אולי. אז באמת אפשר להתארגן, וגם בחופים האחרים אפשר להיכנס לעלויות נורמליות, אם מצטיידים מראש, ומביאים דברים מראש, ומגיעים מוקדם, ותופסים את הצל הציבורי וכו'. ובריכה גם צריך לחשוב כמה פעמים, איזה מסלול מתאים לנו, כמה נוכל באמת לקחת את הילדים, לא כל הילדים יכולים ללכת לבד, וזה תלוי בנו.
אז לפעמים אפילו כניסה יומית היא שווה יותר. ולא לפחד מהשעמום של הילדים. את יודעת, אנחנו נורא מפחדים מהמילה הזאת ומשעמם לי, ואני חושבת שזה דווקא שיעור טוב לילדים למצוא דברים שהם צריכים קצת להפעיל את הראש ולמצוא לעצמם משהו לעשות. וילדים קצת יותר גדולים, הטיפ האחרון, מגיל 14 לעבודה. טינג'רים, לא אל תעבדו כל הזמן, קצת תעבדו, תלמדו. את יודעת מי נפל בין הכיסאות? 12, 13. יפה, אז הבן שלי שם, הבן שלי כמעט, הוא בן 11 וחצי, אמרת לו הבוקר, יקירי, אתה השנה תלמד בחופש משהו ששנה הבאה, ותהיה פה בן 12, תוכל כבר להתחיל לעשות אותו. כי אני בדי סיימת כבר עבדתי, נתתי את כל הנאום הזה כמובן, והוא עכשיו חושב על זה. אם באמת בא לו להתחיל ללמוד משהו, אמרת, היום יש מחשב, אינטרנט, אתה יכול ללמוד דברים, אחר כך ללמד את המבוגרים, גם לתת להם להתבטל קצת, מלא מצברים. גם ככה. את יודעת, הם למדו, צריכים קצת גם שקט. לא, לגמרי, אבל מה זה התבטלות? זה לא, אז התבטלות אפשר לשכב בבית במגן ולקרוא ספר, או להיות בעזד, אבל גם את זה אנחנו צריכים להגבלים, נכון? לא, בטח. יפה, אז אני אומרת, עם כל הדברים האלה, קצת פעמיים בשבוע לשבת איזה שעה למחשב, ללמוד איזה תוכנה, או ללמוד איך לפתח אפליקציה, לא רע, נכון? אפילו חברה הציעה, אמרה לי, אולי שהבת שלה תתנדב באיזה מקום, היא עדיין לא בגיל שהיא יכולה לעבוד, היא בת 12. נכון, גם אני אפשר לעשות. כשתלך לאיזה מקום לעבוד התנדבות. הבן שלי באמת מתנדב כל השנה, אז עכשיו יש לו קצת חופש מהתנדבויות, אבל ישר המון דברים, באמת, יש כל כך הרבה רעיונות, וצצת לשבת לתכנן, טיפ על היצירתיות, יש המון כתבות באינטרנט, יש המון רעיונות, פשוט להחליט שעושים את זה אחרת. וזה המפתח, להחליט, הורים להחליט, ולא מתוך העייפות שלנו, להגיד, או, טוב, נו, שיאללה, הנה 100 שקל, רק שתתן קצת שקל. כן, מה שהרבה הורים נוהגים לעשות. נכון, ואז אנחנו אומרים, אוי, איך נקראנו למצב הזה. טוב, רעיונות נפלאים, בתקווה של שבאמת יפנימו, ויעשו זאת, יעשמו. המשך קיץ מענה, תודה רבה. אנחנו נמשיך את הגל כרגיל. בהחלט. כל הקיץ. ביי ביי. להתראות.